אז נעבור לדוגמה בה נחבר שני וקטורים על ידי שימוש בשיטת מערכת הצירים. נסתכל על הוקטור A והוקטור B. הוקטור A באורך 10 בזווית 30 מעלות לאופק, נוטה ימינה. הוקטור B באורך 2 בזווית של 45 מעלות נוטה שמאלה. נרצה לדעת מהו הוקטור C, כאשר C שווה ל-A ועוד B. ראשית נשתמש באינטואיציה. תמיד, כאשר אנחנו באים לחבר וקטורים, כדאי קודם שנחשוב מה אמורה לצאת התוצאה. הדבר יחסוך לנו הרבה מאוד שגיאות בעתיד. הוקטור A הוא וקטור דומיננטי, הוא גדול מהוקטור B. ולכן זה רומז לנו שהוקטור השקול יתחשב יותר בגודל ובכיוון של הוקטור A. עכשיו נסתכל. נחלק למעלה למטה, ימינה ושמאלה. שני הוקטורים, גם A וגם B, נוטים כלפי מעלה. ולכן הוקטור השקול יהיה כלפי מעלה. הוקטור A נוטה ימינה, לעומת זאת הוקטור B נוטה שמאלה, אבל הוקטור A הרבה יותר חזק מהוקטור B. ולכן נצפה שהוקטור השקול יהיה כאמור כלפי מעלה, אבל יטה ימינה. הוא יטה ימינה פחות מהוקטור A, היות והוקטור B מושך אותו מעט שמאלה, ולכן נצפה לוקטור שהוא מכוון כלפי מעלה, נוטה ימינה, אבל בזווית גדולה מ-30 מעלות, נסמן את הזווית הזו אלפא ונמצא אותה בהמשך, והאורך שלו קטן מ-10, היות והוקטור B קלקל את האורך של הוקטור A. כלומר, אנחנו מצפים שהאורך של הוקטור C יהיה משהו קטן מ-10, אבל לא רחוק בהרבה ממנו. נתחיל מהפתרון. שלב ראשון, נסרטט מערכת צירים ונקבע על מערכת הצירים את הכיוון החיובי. מערכת צירים, ציר X, כיוון חיובי ימינה, ציר Y, כיוון חיובי כלפי מעלה, ונסמן X כובע וקטור יחידה בכיוון ציר X, ו-Y כובע וקטור יחידה בכיוון ציר Y. שלב שני, נעתיק כל אחד מהווקטורים כך שהוא יוצא מראשית מערכת הצירים, ונסמן את הרכיבים. AX, AY, BX ו-BY. העתקה של הוקטור A, זווית של 30 מעלות. העתקה של הוקטור B, זווית 45 מעלות. נשים לב, זה החלק AX, זה הרכיב AY, הרכיב BX והרכיב BY. שלב שלישי, נמצא את AX, AY, BX ו-BY על ידי שימוש בסינוס קוסינוס, היות ויש לנו משולשים משרי זווית. AX לחלק ל-10, האורך של היתר, שווה לקוסינוס של 30. AX שווה ל-8.66. AY לחלק ל-10, AY הוא מול הזווית, שווה לסינוס של 30, ולכן AY שווה ל-5. BX לחלק ל-2 שווה לקוסינוס 45, הוא צמוד לזווית. נשתמש במחשבון, BX שווה ל-1.41. כאשר יש לנו משולש ישר זווית, ובו זווית של 45 מעלות, כמובן BX יהיה שווה ל-BY, BY שווה גם הוא ל-1.41. נחזור מה היה לנו עד עכשיו. שלב ראשון, סרטטנו מערכת צירים וקבענו כיוון חיובי. שלב שני, העתקנו את הוקטורים וסימנו את הרכיבים שלהם. שלב שלישי, מצאנו את הגודל של כל אחד מהרכיבים, AX, AY, BX ו-BY. שלב רביעי, נכתוב את הוקטורים על ידי AX, AY, BX ו-BY עם X כובע ו-Y כובע. הוקטור A יהיה שווה ל-AX, X כובע ועוד AY, Y כובע. כלומר, הוקטור A שווה ל-8.66 X כובע ועוד 5 Y כובע, והוקטור B שווה ל-BX X כובע ועוד BY Y כובע,
הוקטור B שווה, אם כך, ל-1.41, נשאיר פה מקום, X כובע, ועוד 1.41 Y כובע. נקודה חשובה מאוד. X כובע מכוון ימינה, זה הכיוון החיובי שלנו. לעומת זאת, הרכיב בציר ה-X של הוקטור B מכוון שמאלה, ולכן נשים כאן מינוס. החלק ה-Y של הוקטור B הוא מכוון כלפי מעלה, כיוון שבחרנו כחיובי, ולכן ב-Y עדיין יהיה לנו חיובי, את הסימן פלוס. את הפלוסים והמינוסים אני נוהג להכניס בשלב הזה, בשלב של כתיבת הוקטורים בשימוש ברכיבים. בשלב הרכיבים אני מתייחס לרכיבים כאל חלקים ממשולש ישר זווית, ולא מתחשב בפלוס ומינוס. שלב הבא, שלב חמישי, נחבר את רכיבי ה-X בנפרד, נחבר את רכיבי ה-Y בנפרד, וכך נמצא את הוקטור השקול C. הוקטור C הוא שווה ל-AX ועוד BX, כל זה X כובע, הדבר הזה הוא כמובן CX, פלוס AY ועוד BY, Y כובע. הדבר הזה הוא כמובן CY. אז 8.66 פחות 1.41 זה 7.24 X כובע, ו-5 ועוד 1.41 זה 6.41, אז פלוס 6.41 Y כובע. נשים לב, קיבלנו את הרכיבים של הוקטור C, כמו שציפינו, רכיב ה-X של הוקטור C נוטה ימינה, ורכיב ה-Y של הוקטור C נוטה כלפי מעלה, אז זה בדיוק הוקטור השקול שציפינו. ציפינו לוקטור שהוא כלפי מעלה ונוטה ימינה. לא סיימנו עדיין את התרגיל. אנחנו צריכים למצוא את הגודל של הוקטור C, ואת זה נמצא באמצעות הרכיבים, אחרי שיש לנו את CX ו-CY, זה פשוט משפט פיתגורס, ואת הזווית אלפא, שרצינו שתהיה גדולה מ-30 מעלות. הגודל של הוקטור C באמצעות משפט פיתגורס זה 7.24 בריבוע ועוד 6.41 בריבוע שווה ל-9.67. נשים לב, קיבלנו מספר קרוב ב-10 אבל קטן ממנו. ואת הזווית אלפא נמצא באמצעות טנגנס. טנגנס אלפא, נשים לב, הרכיב הזה הוא CY, והוא מול הזווית אלפא, הרכיב הזה הוא CX והוא צמוד לזווית אלפא, שווה ל-CY לחלק ל-CX. כלומר שווה ל-6.41 לחלק ל-7.24. נשתמש במחשבון, אלפא שווה ל-41.5. גם כאן קיבלנו בדיוק מה שרצינו. קיבלנו זווית שהיא גדולה מ-30 מעלות, 41.5. נחזור על השלבים שהיו לנו. שלב ראשון, מסרטטים מערכת צירים וקובעים כיוון חיובי. הכיוונים החיוביים הם שרירותיים, הם יכולים להיות ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה. שלב שני, מעתיקים את הוקטורים ומסמנים את רכיבי ה-X וה-Y של כל וקטור ווקטור. שלב שלישי, מוצאים את הרכיבים, כלומר מוצאים את AX, AY, BX, BY על ידי שימוש בסינוס וקוסינוס, היות ומדובר במשולשים ישרי זווית. שלב רביעי, אנחנו כותבים את הוקטור A והוקטור B, אם יש יותר וקטורים אז הלאה והלאה, על ידי X כובע ו-Y כובע. שלב חמישי, מוצאים את הוקטור C, כאשר הוקטור C הוא חיבור כל רכיבי ה-X בנפרד וחיבור כל רכיבי ה-Y בנפרד, לא שוכחים למצוא לוקטור C גודל ולמצוא לוקטור C כיוון. כך נחבר וקטורים.